שר המורשת הרב עמיחי אליהו, שלום, ערב טוב. ערב טוב ובשורות טובות. בשורות טובות. לפני שנדבר על ענייני גיוס וענייני פוליטיקה, אם אנחנו בבחירות או לא בבחירות, אתה יודע, אני שואל אותך כחבר ממשלה, האם אתה מרגיש שאתה משפיע בתוך ממשלה שכל אחד עושה בה מה שהוא רוצה? לא, לא חושב שכל אחד עושה בה מה שהוא רוצה, אבל בהחלט יש פה חילוקי דעות קשים בתוך הממשלה הנוכחית, ויש פה כמובן לחץ ציבורי מסיבי של ארגונים פרוגרסיביים, של אנשים שרוצים למוטט את הממשלה הזו, והם מפעילים לחץ גם בעזרת חברי קואליציה וגם בעזרת שרים שהם שותפים בקואליציה, ואנחנו צריכים לזכור את הדבר הזה, שבסופו של דבר מה האינטרס, למי יש אינטרס שטיפול פה הממשלה, ולמי יש אינטרס לייצר פה ולסכסך את עם ישראל אחד בשני. אני חושב שזה ברור למי יש פה את האינטרסים ומי חובר אליהם, ואנחנו צריכים להיזהר, לא ליפול במשחק הזה, ולא להגיע למצב שבו אנחנו מפילים ממשלה שהיא לא 100%, היא לא מושלמת, היא רחוקה מלהיות מושלמת, אבל היא ודאי יותר טובה מהממשלה הקודמת, או מממשלה שעלולה להיות בחברות של יאיר לפיד וחבריו מהמפלגות הערביות, וזה דבר שהוא הרבה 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 יותר נורא והרבה יותר מסוכן למדינת ישראל. אני מזכיר שהאירוע שאנחנו נמצאים בו הוא לא הגיע באוויר, הוא הגיע מזה שממשלת ימין נפלה, ואז התחיל תהליך אוסלו הארור, שהביא לפה את כל המחבלים מתוניס, והביא אותם, ונתן להם כוח, ונתן להם הכרה בינלאומית, וסיפר לכולם שהכל יהיה בסדר, ולשם הגענו. ולכן אנחנו צריכים לקחת אחריות, למשוך שיניים, למצוא פתרונות יצירתיים, ובעזרת השם, הרבה דברים טובים אנחנו עושים, אנחנו מקדמים הרבה דברים טובים, גם בתוך עוצמה יהודית וגם בממשלה, ואנחנו צריכים להמשיך לקדם את הדברים האלה. אוקיי, אני שומע את הדברים. מצד שני, התחושה של האזרחים לפחות, זה ששר אחד נוסע לוושינגטון על דעת עצמו, שר אחד מקדם חוק גיוס על דעת עצמו, שר אחר אומר משהו בעסקת חטופים על דעת עצמו, השר אחר מגיב לו ומתנגד, אחד תוקף את השני בתוך הממשלה, גם בתוך המפלגות עצמם, כל אחד מושך לעמדה אחרת. זה התחושה של האזרח. אולי חסר את המסר המלכד, שבסוף לוקח את כל מה שהשרים אומרים בחדרים סגורים ומוציא את זה החוצה, כי ההדלפות וכל אחד מתדרך מטעם עצמו גורמים לאזרח לחשוב שאין פה בכלל הובלה והנהגה. אז אני לא מסכים, אני לא מסכים. אני חושב שאנחנו נמצאים באירוע, אחד האירועים המורכבים מאז שמדינת ישראל קמה. אנחנו נמצאים במספר חזיתות, לא רק החזית של המלחמה, אלא גם חזיתות פנימיות. יש לנו את האנרכיסטים שכרגע רוצים לראות לנו חלקם, כן? אנרכיסטים, לא כולם, אבל שרוצים להרעיד את מדינת ישראל, כמו אהוד ברק וחבורתו, כמו יאיר לפיד שמצטרף אליהם. ויש לנו כמובן את האויבים שלנו מבחוץ. ואנחנו בהחלט נמצאים בשעה שהיא שעה מורכבת, ועדיין אנחנו, עכשיו ישבתי עם חייל שחזר מעזה לפני כמה דקות, היה אצלי בלשכה, סיפר לי מה שהם עושים שם. ועדיין צריך לזכור שאנחנו נמצאים, מקים אותם שוק על ירח, ואנחנו בסך הכל מנהלים פה מדינה שמתקנת הרבה מאוד ליקויים שהתעלמנו מהם במשך שלושה עשורים, אם זה שינוי התפיסות עולם העקומות שהשתרשו לצערנו בתוך המערכת, ואנחנו משנים אותם, משנים לספינה כיוון, אם זה תפיסות עולם שמכילות את הטרור הערבי, ומספרות לנו שרק אם נהיה בשקט, אז הערבים יירגעו, כמו שראינו, זה לא תופס וזה לא מחזיק. כל הדברים האלה זה תהליכים שאנחנו צריכים להביא אותם, והם קורים. הם קורים, אנחנו צריכים להבין שלא ביום אחד בונים את רומא, ובוודאי שלא ביום אחד, איך אמרו חז"ל, קימה קימה, לא ביום אחד אנחנו בונים את המדינה של העם היהודי, ואנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא איתנו, ורואים את ההתעוררות המאוד גדולה של הציבור בישראל, והחיפוש של עם ישראל קדושה, והחיפוש של עם ישראל את המורשת ואת המסורת, שזה שני דברים שונים למי שלא יודע, לפחות מבחינה משפטית. ואני אומר, אני מרגיש שהתהליך הוא תהליך נכון, זה נכון שיש הרבה מאוד הזדמנויות, יש גם קליפה, ראינו עכשיו רק בפרשת שבוע האחרונה, שכשמשה רבנו יורד וכולו מלא אור, אז הוא צריך לשים מסווה. וכנראה שמה שאנחנו רואים מבחוץ זה המסווה הזה, שיסתיר את האור הגדול שיש עלינו. אני אומר לך בצורה ודאית, הממשלה מתקדמת בצעדים טובים, גם להכריע את החמאס כמו שלא רואים, אין יותר חניונס, אין. שהציבור צריך להבין,
אין להם לאן לחזור לרשעים הארורים האלה. ואנחנו פה בתוך מדינת ישראל מקדמים תהליכים מדהימים. וזה נכון שכשאתה עושה דברים גדולים, אז יש גם אתגרים לא פשוטים. הבנתי. הכל עניין של יחסי ציבור של צד אחד, צד אחר, שמנסה להסוות על כל העניין הזה, ואני רואה בסקרים שאתם סביב 10 מנדטים, רק עוצמה יהודית, אם היא רצה לבד, שזה אומר משהו, זה אומר שהעמדה שלכם אולי נתפסת יותר בתוך פול ה-60 מנדטים הימניים בישראל, נקרא לזה, הרבה יותר מאשר הליכוד. במה אתם שונים מהליכוד, למשל? קודם כל, אני חושב שאנחנו נשענים, לפחות אני מדבר על עצמי, אני חושב שאנחנו יוצאים מתורת ישראל, אני לא חושב שבליכוד אין קשר לתורת ישראל, אבל אנחנו ממש בריש גלי, אני ודאי יוצא מהכוח של סבא שלי, זיכרונו לברכה, והכוח של אבא שלי, שהחיה לאורך ימים ושנים, הכל נובע מתוך התורה הקדושה, ולכן אני חושב שאנחנו הרבה יותר יציבים. מלבד העניין האמוני, שזה ברור, זה ברור, יש מפלגה עם שומרי מצוות, יש מפלגה עם כמה בודדים, שומרי... כן, זה בסדר. אני חשבתי שתגיד שההבדל המשמעותי ביניכם לבין הליכוד, כשאנחנו מנסים רגע להשוות את ההבדלים, זה בסוגיית החזרת החטופים. כן לנהל מסע ומתן או לא לנהל מסע ומתן. זה בסוגיית הר הבית, בכל מיני דברים שעליהם יש גם מחלוקות אמיתיות ביניכם לבין הליכוד, ואולי יש לזה יותר אחיזה ציבורית בסוף. אני חושב שאנחנו פשוט יציבים. זה נכון שזה מתגלה בזה שאנחנו לא הולכים אחרי ארוחות המשתנות. למה אנחנו בסוגיה... ארוחות המשתנות קוראים לזה קונספירציה. מי שהביא את הקונספירציה לעולם זה הליכוד. לא חושב שמי שהביא את הקונספירציה לעולם זה לא הליכוד. הליכוד ממש לא קיים שם. הליכוד נגרר אחרי הקונספירציה. ואנחנו... למה אנחנו... גם בעסקה של החטופים. זו דוגמה מצוינת. כי על פניו כולנו... זה ודאי שאנחנו כולנו שמחים שהם חוזרים הביתה. אז למה התנגדנו? התנגדנו כי הבנו שאנחנו, שיהיה קשה מאוד להכריע את החמאס אם יעשו את העסקה באותו שלב. כמו שאנחנו רואים עכשיו, שבעצם הם הגיעו לסף רעב, לסף שבירה, ואנחנו נתנו להם חמצן ואוויר. אז ברור שאנחנו שמחים על כל אחד ואחד שחזר. אבל התפיסה שלנו, שגם הבאנו אותה לממשלה אחרי שדיברנו עם רבותינו, אני דיברתי עם אבא שלי ואיתמר בן גביר דיבר עם רבו, והבאנו אותה לשולחן. אנחנו, כלומר, אתה לא אומר בפה מלא שיש ציבור בישראל שחושש שמי שיחזיר אלפי מחבלים עם דם על הידיים זה דווקא הליכוד, שמי שנתן את השתיקה ארוכת השנים הזו לחמאס זה הליכוד, מי שדאג בעקיפין שהחמאס יקבל הרבה מאוד כספים מקטר זה הליכוד. אתה מאסס מלומר את זה? כי זה לא נכון? לא, אני לא מאסס לומר את זה, אני רק מדבר על השורש, למה זה, ממה זה קורה. אני גם לא רוצה, אני לא מוצא עכשיו ערך גדול לתקוף את הליכוד. אני רוצה לומר מה טוב בנו. אני לא חושב שאנחנו בתקופה כזו. יש לי ביקורת, יש לי ביקורת גדולה מאוד. אני לא רציתי ברשימת הליכוד, מכיוון שיש לי ביקורת על ההתנהלות של הליכוד בהסכמי השלום, ואחרי זה בפינוי גוש קטיף ובכל הדברים האלה, וההסתרחות שלו כלפי השמאל, וזה שהגענו למצב אפילו המשפטי, שהשמאל שולט במערכת המשפט, זה התנהלות של הימין שהוא גמגם. אני חושב שצריך להיות הרבה יותר ברורים. אבל כשאתה שואל אותי על נקודת השורש, מה גורם לנו להיות יותר ברורים, אני חושב שהנקודה היא נקודה ערכית. עכשיו, אני חושב שבתוך הליכוד, יש הרבה מאוד אנשים שמחוברים למסורת, יש לי הרבה שיתוף פעולה עם הליכודניקים, יש לי הרבה תפיסות עולם שהם שיתופים, אני מאוד קרוב אליהם. ולכן אני חושב, אני קורא לליכודניקים לעשות שינוי כיוון, להבין שצדקנו, צדקנו לאורך כל הדרך. דיינו את הדברים בצורה נכונה, אז בבקשה, תשימו לב למה שאנחנו אומרים. אל תזלזלו במה שאנחנו אומרים. אני חושב שזה... שר המורשת, הרב עמיחי אליהו, חבר הממשלה, תודה רבה לך על השיחה כאן, בשורות טובות, להתראות.